אז אנחנו נתחיל עם פינתנו של ההלכה. אוקיי, הדחת כלים בכיור אחד. אמן. כל בעלת נפש עליה לדאוג שיהיו בביתה שני כיורים, אחד לחלבי ואחד לבשרי, כדי שלא תבוא לידי מכשול באיסור בשר בחלב וניקוי כלי האכילה. לא טוב שזה יתערבב, עדיף לעשות שיפוץ קל אם צריך ושיהיו שני כיורים, אפילו שזה לא ממש במטבח. אני זוכרת שהייתה לי חברה שהכיור החלבי בכלל היה באזור אחר, העיקר שיהיו שני כיורים. אם יש לה כיור אחד, המהדרת לא תניח כלים על הכיור עצמו. אם זה מה שיש, אני נמצאת בנופש, באיזושהי דירה, שאני לא עכשיו אתחיל לשפץ, יש רק כיור אחד, מה אני עושה? כדאי, המהדרת לא תניח כלים על הכיור עצמו, אלא רק אם יש הפסק כלשהו בין הכיור לבין הכלים. שמים כמו רשת כזאת, שהכלים לא ייגעו ממש בכיור, ותשטוף את הכלים במים פושרים או במים שאין בהם חום של 43 מעלות. כלומר לא מים רותחים, כי אז זה עושה בלגן עם הכיור עצמו. עדיף שזה יהיה מים פושרים. וכן תיזהר שלא לשפוך נוזל רותח מהסירים לכיור. נניח נשאר לי מרק ואני רוצה לשטוף את אם זה שתי כיורים אין בעיה, אבל אם זה כיור אחד זה בעיה. אז את המרק הרותח אל תשפכי לתוך הכיור, תחכי שזה לא יהיה רותח, ואז, כי כל דבר שהוא חם הוא מערבב בין הבשר לחלב וזה בעיה, ותנקה את הכיור בין הדחת כלים חלביים לבין הדחת כלים בשריים, אוקיי? שלא יישארו שאריות. סיימתי עם הבשרי, אני אנקה את הכיור ואז אני אנקה את החלבי שלא יישארו שאריות, ובזה תימנע משגגה או מכל חשש איסור. השוטף את הכלים במים חמים וכן המערה משקה רותח מהסירים לתוך הכיור, יש על מי לסמוך. אלא שעלה להיזהר שכשמשתמשת במים רותחים אלו לא יהיו בכיור כלים מלוכלכים, כדי שלא תתערבבנה פליטות הכלים זו בזו.